הקהל, היה סיכוי עם לארי שנדבר כל אחד 5 דקות, אז הוא גנב גם את הזמן שלי, אז אני אשתדל לקצר. לפני אולי 15 שנה הייתי בשבת אצל סבא שלי, הוא אמר לי ביום ראשון או שני, אני לא זוכר, יש את היורצייט, אני רוצה שתדבר. ואני לא אוהב לדבר בפני ציבור, אבל הוא אמר, אני רוצה שתדבר, אני אומר, מה אני אדבר? הוא התחיל להגיד לי מה לדבר. באותו אירוע בסוף הצלחתי להתחמק ולא לדבר. אז עכשיו נשלים את זה קצת לזכרו, כי באמת האירוע הזה, הזיכרון של יוצאי גוניאד היה חשוב לו מאוד, ועם השנים שהתחילו להידלדל האנשים שהגיעו, אז הוא היה מתקשר לכל הנכדים שיבואו, שזה מאוד חשוב. ובאמת הסבא שלנו, בלייזר בראון וגוניאד, זה לא שתי דברים. באמת כל חייו הוא ניסה להתאמץ להעביר את המורשת הזאת. לאחרונה שמעתי מסבתא שלי שהיא סיפרה שהיא הגיעה בקהילה שלה, איפה שהיא גרה, בקולוצ'ו, אז אחרי השואה היא חזרה לשם. והיא אמרה כל מיני חברות ילדות שהיו לה, אף אחד לא הסכים לארח לחברה, כי ידעו שהקצת אוכל שיש, כל מי שנמצא צריך להכיל אותו מזה. אז היא נשארה בודדה. אבל היא סיפרה שהגיעה לבוניאד, שם גם את הקצת שהיה, חילקו ונתנו לכולם. מידת נתינה מיוחדת. באמת גם סבא כל החיים דאג, בפרט ליוצאי בוניאד, זה היה אצלו במשמתו, אם היה שומע שיש זו אישה אחת קצת מבוגרת, היה תקופה ברחב יאו, היה קונה לה את החלה והלחם כל הזמן, כשהוא כבר היה קשה לו לסחוב. על לתת לאחרים היה מאוד חשוב לו. בפרשה הקודמת קראנו את הפסוקים, הברכות של בילו, מועצה לקלל, אבל יצאנו ברכות, הוא אומר, כנחול עם נוטויו, כגנות עלי נהר, כאוהלים נטע השם, כנחול עם נוטויו, אני ראיתי פעם פירוש מאוד יפה, נחל מקבץ את כל 100 גשמים שיורדים, הכל מתקבץ לנחל אחד. המיוחד בעם ישראל, שזה לא כל פעולה שעושים, כל מצווה, כל עניין עומד כדבר בפני עצמו. הכל מתקבץ לשנות את האדם, לעשות אותו יותר מרומם, יותר נעלי. ובאמת בשביל לזכות להיות כגנות עלי נהר, גינה שהיא על הנהר, יש שם עצי פרי, תמיד זה פורח ומלבלב, כי הוא יושב על הנהר. אבל זה באמת מי, בשביל להגיע לדרגה כזאת, זה אחד שכל העבודה שלו באמת משתלבת ומרוממת את עצמו. החידוש הארי מסביר שזה ההבדל בין תלמידי אברהם אבינו לתלמידי בלעם. תלמידי אברהם אבינו הם מים טויבו, רוח נמוכו, נפש פיילו. איך מגיעים לדרגה כזאת גדולה שאדם כאילו לא אכפת לו מעצמו, הנפש לא שפלה, הוא לא דורש לעצמו כלום. העין טובה רק לראות טוב על אחרים. הרוח נמוכה, זה אחד שמקיים את התורה ומצוות וחי בשביל אחרים. הגויין אומר שאדם נברא להיטיב לאחרים, הרי זה מידת הקדוש ברוך הוא, כולו טוב ומיטיב. אם אדם נדבק בזה, אז גם הוא כזה. מה שאין כן תלמידי בלעם, זה לא אומר שבאומות העולם לא עושים חסדים ולא עושים דברים טובים, עושים. אבל הם נשארים כמו שהם, הם נשארים תמיד דואגים לעצמם בראשונה, חוץ מזה גם עושים דברים טובים לאחרים. אז זה באמת ההבדל, שאצל עם ישראל הדברים טובים משתדלים להתקבץ לנחל אחד שהם משתנים. ובאמת על סבא שלנו, בלייזר, ואפשר לראות זה על כל יוצאי בוניאד, באמת גם את מידת הנדיבות והאכפתיות מאחרים. והארלחקייט והרצון להיטיב, שזה באמת דבר מיוחד שמתבסס על זה ששומרים את הערכים. אני אחזור למה שסבא שלי אז היה חשוב לו שאני אומר, הוא היה מספר על הישיבה שדוד שלו הקים בבוניאד. הוא אמר שבאותו תקופה נסגרה, היה ישיבה בבוניאד שנסגרה עקב אילוצים, לא היה להם תקציבים וכסף. הדוד שלו שהיה איש עסקים, שהוא עבד לפרנסתו, ראה את המצב שיש בחורים שאין להם איפה ללמוד. אז הוא פתח ישיבה אצלו בבית. הבעיה שהוא היה יוצא לעבוד, איך הישיבה תתנהל, אז לא היה ברירה. השיעור בבוקר היה מתחיל ב-5 בבוקר. כולם היו צריכים לקום 5 בבוקר עד 7 היה השיעור,
ואז היו מתפללים, והוא היה יוצא ממשיך, הוא לא היה בישיבה במשך היום. והמסירות הזאת שהיה ברור וטבעי לבחורים לקום בחמש בבוקר, כי זה הזמן לשיעור, הראה את באמת האהבה לתורה וההתמסרות, זה ההמשך של הפסוק, כאוהלים נטע השם, הגמרא אומרת, כמו שמקווה, כמו שנהר מעלה את האדם מטומאה לטהרה, ככה התורה מעלה את האדם מכף חובה לכף זכות. אז באמת, גם שהוא לא זכה הרבה להמשיך להתחנך בישיבות אחרי שהגיעה השואה, אבל היה מאוד חשוב לו שדורות ההמשך באמת יהיו שקועים בתורה, ושיעניין אותם, יחיו על אדני התורה והעירה, זאת אומרת שהדברים יהיו לעילוי נשמתו. ורק עוד דבר קצר, שהסבתא אמרה לי פעם, שהייתי ילד, אני זוכר, הסבא רצה לצאת לבית כנסת, סתכלתי על השעון, זה עוד 20 דקות התפילה, למה עכשיו לצאת? הוא מתקשר למה שמורחי דיבר מקודם, אז היא אמרה, התפילה לא צריכה לחכות למתפללים, המתפללים צריכים לחכות לתפילה. זה היה החינוך. באים תמיד קצת לפני התפילה. זה לא שמתחילים את התפילה ומחכה שיתקבצו אנשים. צריכים לבוא ולחכות, להמתין לתפילה. זה המורשת שירשנו וינקנו, אז בעזרת השם, שהמשך הדורות, ובאמת ההמשך של הגינות עלי נהר, שרואים את המשך המשפחות, זה לא יאומן, איך שהאנשים האלה ששרדו, כל מה שהיה, הצליחו להקים, ורואים פה דור חדש, וכמו שרואים, נקווה שנה הבאה, יפרח עוד יותר הכינוס הזה, שיראו את התוצאות שהקהילה החשובה בבניה. תודה רבה.